ירוק, מסביב לעולם. שלום איתי מרקסון. אז אני באמת יכול לדבר עכשיו. נכון. מה שלומכם? מה שלום כולם? נורא כיף באולפן, אני חייב להגיד. זה גם נשמע בחוץ כאילו כיף לכם, וגם באמת כיף כאן. זה לא באמת בצחוק. תודה רבה, תודה רבה. אז איתי, הוא מביא לנו בכל שבוע ידיעות ירוקות מסביב לעולם, ומה בפיך היום? בפי היום שלושה סיפורים קצרים, חלקם עצובים יותר וחלקם פחות, כמעט כבכל שבוע. הצלם קריס ג'ורדן, שיצא לצלם ציפורים באי מידווי, שנמצא בלב האוקיינוס השקט, אחד מהמקומות הרחוקים ביותר מיבשה בכל העולם הזה. אם בא לכם למצוא איזה ריזורט כזה שאתם באמת רחוקים מכולם, אז זה לשם. למעשה, המקום הזה גם נמצא בלב ליבו של אוסף הפסולת הכי גדול של האוקיינוס, אם לא יצא לכם לשמוע על זה עדיין. אז תדעו שבאוקיינוס השקט ובאוקיינוסים אחרים יש מה שנקרא garbage patch באנגלית, שזו אסופה של פסולת פלסטיק שבאוקיינוס השקט נפרסת על פני שטח שמוערך בין 700 אלף קילומטרים רבועים ל-15 מיליון קילומטרים רבועים. די הרבה פלסטיק באופן כללי, זה פי שניים משטחה של ארצות הברית על פי הערכות של הגודל של ההיקף של הדבר הזה. אז ג'ורדן לא נסע לצלם כדי לצלם ציפורים דגות, דוגרות או עפות בשמיים, הוא נסע כדי לצלם את הגופות שלהם. כן, זה, ציפיתי לקצת תדהמה, זה היה יפה. ג'ורדן הוא לא נקרופיל של ציפורים, אם שאלתם את עצמכם למה הוא עושה את זה. הוא צלם שמתמקד בנושאים של צריכה המונית ופסולת, והוא בחר לצלם אלבטרוסים בסוף דרכם, כלומר מתים או על ערס דווי, ובביתנם מיני הפתעות. ואני אשאל את אילי בוטנר ואת ילדי החוץ, מה הוא מצא בבטן שלהם, תנחשו. אשפה. נכון. לא, פלסטיק, כן. נכון, או הנה מצאתם את ההקשר שניסיתי לעשות, זה יפה, אז הרבה מאוד פלסטיק. למה אתה לא שואל גם אותי? אז מה אם יש לנו אורחים? כי אותך אני מכיר מלא זמן כבר. אני מנסה להתחבב עליהם בינתיים. אז אכן, הוא מצא בפנים הרבה מאוד אשפה, לא רמשים, שאריות מזון ודברים טובים, אלא פלסטיק, הרבה מאוד פלסטיק שהציפורים בלעו לאורך חיין. כל הזבל שאנשים משליחים לים. שמגיע בסופו של דבר לים. זה לא רק אנשים פיזית משליחים, זה גם פסולת שמגיעה ממדינות שלמות שפשוט נזרקת, מושלכת לים, וזה עצוב מאוד. והציפורים האלה גם מתות מזה, שזה הכי עצוב. עכשיו, בהרצאה שנסע קריס ג'ורדן, הצלם הזה, הוא הסביר שהוא נסע לאי משום שהוא ראה בעבר תמונות כאלה של ציפורים מתות עם כל מיני פלסטיקים, והוא חשב שפשוט השתילו את הפלסטיק בפנים כדי להביע איזושהי עמדה. הוא היה בטוח שזה מזויף, אז הוא נסע לנסות את זה בעצמו, ולא רק שהוא גילה שזה סיפור אמיתי, זה פשוט סיפור טרגי בקטע אחר. אז יש לזה גם משמעות מבחינתו, וזה מה שהוא סיפר בהרצאה. If it's actually true that our plastic pollution is showing up in one of the remotest marine sanctuaries in the world, inside the stomachs of baby birds, that's major. That's like getting a diagnosis of cancer from your doctor. That's like really אז הוא אומר, אם זה נכון שבאמת זיהום הפלסטיק שלנו מגיע לאחד מהאזורים הכי מרוחקים בעולם, למקלט ימי נדיר ולבטן של ציפורים צעירות, זה באמת סיפור עצום. זה כמו לקבל הבחנה של סרטן מהרופא שלך. זה הכי גרוע, כי אם זה שם באיים האלה כל כך רחוק מאיתנו, אז זה בעצם נמצא בכל מקום, וזו הטרגדיה הגדולה מבחינתו. הוא מציג סרטון שאנחנו נעלה אחר כך לעמוד הפייסבוק שלנו, סרטון מטלטל מאוד, לא נורא, זה הפגרים פה הם לא הסיפור, הפלסטיק הוא הסיפור, וזה באמת מזעזע. ולאחר ההקרנה של הסרטון הזה מול קהל הוא התבקש לא למחוא כפיים, והוא באמת מציית, לא מוחאים שם כפיים, וכולם די באבל ובהלם לפי הקולות. אז הוא מסכם ואומר שהוא עבר את החוויה הזו בתקופה של שבועיים, תקופה מאוד קצרה, ואין לו הרבה להוסיף, אבל נראה לו שהנושא הזה הוא משהו שכולם צריכים לדבר עליו, ולכן גם אנחנו מדברים עליו היום. זה מה שהיה לו להגיד בסיום ההרצאה. I've only been with these images and this experience myself for a short time, and I don't feel like I really have much more to say about it, but it seems like something we should all be talking about. Thank you. מגיע לו כפיים, בהחלט. אז זה פרויקט מקסים, זה יעלה לעמוד הפייסבוק שלנו מאוחר יותר, עצוב מאוד, ובהחלט מעיד יותר על כולנו מאשר על הציפורים. אז עכשיו אחרי שהיה לנו עצוב, בואו נשמח קצת. בואו נשמח קצת. טקס האוסקר, מי נשאר לראות? איזה דומיה, אני חייבת להגיד לך, הקלטתי, אני לא רואה מתי יצא לי לראות את זה. האמת היא שגם אני לא רואה את עצמי בא לראות את ההקלטה אצלך, גם לא נשארתי לצפות בזה, אבל עקבתי קצת אחרי. נסגור בטקס האוסקר באמת שהתרחש ביום ראשון בלילה בשעון ישראל, והביא לעולם בשורה ירוקה במיוחד, לא רק פסלונים זהובים. השחקנית אן האת'אווי, שזכתה באוסקר על תפקיד משנה בסרט אלופי החיים. כל מה שמדברים עליו היום זה הפטמות הבולטות שלה. אני לא רציתי לדבר על זה, אבל אם כבר העלית את הנושא, אז בקיצור, אז היא צעדה על השטיח האדום בנעליים טבעוניות שעשויות מחומרים לא מזהמים.
מה זה אומר? בעיקרון לא פלסטיקים ולא, זה עשוי יותר מבד שהופק בצורה אורגנית וגדל בצורה אורגנית ודברים כאלה. זה מבית המעצב ג'וזפה זנוטי, אם שאלתם, לי זה לא אומר כלום, לכם יש מושג. גם אני מעקם פרצוף. השחקנית נעמי האריס מהסרט סקייפול, לבשה שם סמלה שהופקה מעטיפות של ממתקים בעיצובה של ויויאן ווסטווד. והלן הנט, שאנחנו מכירים היטב, הגיע לטקס עם סמלה שהופקה מבד ממקור אורגני ולא מזהם, שהוצבה על ידי חברת H&M. שזה יפה, ואני, הדבר, אני חייבת להגיד לך שכשראית, בקטעים שכן הצלחתי לראות איכשהו בין לבין בתוכניות, אז כולם דיברו על זה שמאיזה חנות עלובה יביא. מאיפה יורידה את זה, כן. אז לא רק זה שמדברים על זה, לפי דיווחים שונים, את הסמלה הזו, בגלל שהיא לקחה את זה מפירמה שהיא פחות מעצבי על יוקרתיים, אז את הסמלה הזו יתרו לפי דיווחים שונים, תכשיטים בשווי של $700,000, אז יכול מאוד להיות שזה עשוי מכותנה אורגנית, אבל יש לה לומד דמי. יכול להיות שיהלומים נקצרו בדמים של אנשים אחרים, אבל זה בסדר, העיקר שעשים לה אורגנית. גם יהלומים הם גם אורגנים, אמרת? שאני מאוד מרוצה מזה שהיא לבשה שמלה של... כן, אין ספק שזה... זו אמירה. יש בזה משהו, קצת פחות פוש. בסדר, אין מה לעשות, לא כולנו פוש. זה נכון. קורה. איתי מרקסון, תודה רבה לך, אתה תבוא גם בשבוע הבא. תודה לכם. תביא לנו עוד ידיעות שהוא פה. תודה. תעשה חמודים. אני נשאר. ברור, אתה מוזמן להישאר.